אין ניסים ואין נפלאות, ודולפינים לא מרפים. דולפינים עושים טוב, זה מהות העבודה. היא מכוונת רגשית פה, ומשם אחר כך הילד עצמו לוקח את זה לאן שטוב לו, לאן שהוא מרגיש שהוא צריך. היה לי ילד חולה סרטן, היה לו סרטן במוח, היה לו מאוד קשה לסבול את טיפולים הכימותרפיים, אבל עשינו הסכם עם האמא שאיך שהוא עובר את הטיפולים והוא בסדר, הוא יכול לבוא לפה. והילד הזה היה חייב לעשות את הכימותרפיה והוא עשה, זה היה לו מאוד קשה, אבל הוא חי מההבטחה שאיך שהוא בסדר, הוא בא לפה. הייתה דולפינה אחת שמאוד התחברה אליו, היא הייתה מתקרבת אליו, לוקחת אותו, הוא ממש היה מחזיק אותה בסנפיר גר, הייתה לוקחת אותו לסיבוב, ממש הייתה שם אהבה מדהימה. וזה נמשך ככה כמה חודשים, עד שהוא נסע לקנדה לעשות את הניתוח, להוציא את הגרורות. הניתוח עבר בהצלחה, חזר נקי לגמרי, בריא לחלוטין, ואז הוא בא לפה לשחות, והדולפינה לא באה אליו, ילד בריא, לא מעניין. אז זה היה מצד אחד עצוב, מצד שני מדהים, הילד בריא. כשאני עושה את העבודה הזאת, אני לא נותנת ציפיות להורים. אם ההורים באים, הילד לא מדבר, אז אני אומרת, אני לא מלמדת ילדים לדבר. אני הולכת לעשות כיף חיים עם הילד. זה אני מבטיחה לכם, יהיה לו כיף. זה משהו מאוד חזק לראות אותם. והם לא באמת שייכים לנו. אנחנו המבקרים בעולם שלהם, הם מחליטים מה קורה. לא אנחנו. הרבה פעמים אנחנו משנים חוקים וזה לפיהם.